מצטער, אני פשוט חייב להגיב, כי בתור אדריכל, אני חושב שיש איזושהי אמירה שהיא מתעלמת לחלוטין מאיזשהו רובד, ואני מאוד מסכים עם הנרטיב שאת ציירת לגבי פרוגרמה, אבל אני חושב שאת הצגת שני פרויקטים שבאמת הצורה שהצגת בהם, את עשית איזושהי הפחתה לנוף. מי שלא מכיר את חירייה, או למה חירייה נשאר שטח פתוח כל השנים האלה במרכז מטרופולין גוש דן, הסיבה היא פשוטה שזה שטח גלילי, בגלל שזה אגן עיקבות של אגן איילון, והשטח הזה צריך להיות פתוח. עכשיו השימושים, בגלל שהוא פשט הצפה, השימושים אפשריים בשטח הזה הם חקלאות. עכשיו על מנת לייצר חקלאות, על מנת לייצר שתילה אפילו שהיא תתקיים לאורך זמן ותהיה ברת קיימא, אתה צריך לייצר איזושהי תשתית נופית. עכשיו אני יכול להגיד לך מהיכרות די טובה עם שני הפרויקטים שהצג, שלבוא וברוקלין ברידג' פארק הוא המון פרוגרמה, באמת המון פרוגרמה, אבל השאלה היא איך משתמשים באקולוגיה באותו אתר, שזה אקולוגיה של אסטואר בעצם, שזה מים, זה נהר שפוגש אוקיינוס, ואיפה ניתן, ואיזה פונקציות אפשר לשים על כל מזח, ואיך עושים שם הפרדה שהיא כן חוצצת בין האוטוסטרדה שרצה שם לבין הפארק עצמו, ואיך כן לשלב אזורים עם צמחייה. זאת אומרת, להגיד על מייקל ון ולקנברג שהוא לא מתייחס לאספקטים הנופים, זה קצת, וגם אני חושב שגם הניתוח שבחירייה זה לא רק הפיקצ'רסק, אני חושב שבסופו של דבר זה איזושהי תפקודיות שמקבלת איזשהו ביטוי ויזואלי, וזה אני חושב עוד שכבה בנרטיב שהוא תמיד קיים, זאת אומרת, באיך שאני ניגש אליו בתור אדריכל נוף. ואני מאוד מעריך את הנרטיב החברתי, כי אני חושב שבסופו של דבר אדריכלי נוף בכלל יוצרים לאנשים. זאת אומרת, אנחנו מייצרים בשביל אנשים לבוא.